ברוכים הבאים לכנס ה-11 של זמן דיגיטלי. בכנס אנחנו מציגים היום הרצאות בנושאים של פוטושופ, אינדיזיין, הרצאות בנושא של צילום ועוד. כל מי שבעצם מתעניין בתחומי העיצוב והתחום הדיגיטלי בכלל, העיצוב, זה המקום בשבילו. זו השנה 11 ברציפות שאנשים באים, לומדים דברים חדשים, מרעננים את הידע שלהם. ההרצאות מתמצתות ידע של יותר מ-20 שנה בתחום עיבוד תמונה. מי שמגיע לכאן מקבל ניסיון והם מקבלים טיפים שיקח להם הרבה מאוד שנים לאסוף לשק הידע שלהם. הכנס הזה הוא בעצם דרך להשתדרג, ויש כאן בעצם קורסים רבים על מספר רב של תוכנות. אנחנו חייבים כל הזמן ללמוד מה חדש, לבחון את הכלים החדשים שנתנו לנו לקלמר. החשיבות של כנס כזה בעולם של ימינו, כשהצילום באמת נוגע בכל כך הרבה אנשים. אני חושב שבמפגש כזה פתאום יכולים הצופים להבין את החלק האומנותי שבתוכם, והאתגר הגדול שלנו היום כצלמים בעולם שהוא מוצף בדימויים, זה איך אתה בעצם שווה את הצופה או לוחד אותו ליותר משבריר שנייה מול הדימוי שלך. כנס זמן דיגיטלי זה כנס מאוד חשוב, הכנס הכי גדול של הגרפיקה הממוחשבת בישראל, מציג את כל החידושים, מציג הרצאות מאוד מעניינות וחדשניות בתחום הזה. אנשים יכולים להתעדכן בחידושים האחרונים בתחום הגרפיקה הממוחשבת. אני חושב שהם יכולים ליצור קשרים ולהבין יותר טוב לאן השוק הזה הולך. זו פעם ראשונה שאני בכנס, כאן במנטור, ואני מאוד מתרשם מהידע גם של המרצים, ואין ספק שזה תורם. כי הרעיון של הכנס של זמן דיגיטלי הוא כמובן לגרום לאנשים לרצות עוד, לרצות ללמוד את הדברים שהם טעמו כאן בהרצאות, וללמוד אותם בקורסים בצורה מעמיקה יותר. הספרים האלה, להבדיל מהספר המדריך המלא לפוטושופ, שבעצם מסביר כל פקודה, כל כלי, בעצם איך לעבוד איתו. פה יש ממש מתכונים, איך לבצע דברים מסוימים, ממש סטפ ביי סטפ. זה מיועד לאנשים שמכירים פוטושופ ורוצים ללכת קדימה. מי שרוצה חגורה שחורה בפוטושופ, אלו שני הספרים שיכולים לסייע לו.